עצרנו פעם שעברה במודרש עין בפסקה ג' על ההתבודדות ועידות השבט. אפשר את הפסקה קראנו עד הסוף, אני חושב שכן או שלא, שאתם לא זוכרים. קראנו את הפסקה עד הסוף, או ש... את החלק האחרון לא. את החלק האחרון לא, נכון, נכון. אז... דיברנו כאן על... שהר"ן מסביר ככה באמת את הדרך מיוחדת של התבודדות, שכמו שאמרנו שזה בהתבודדות כאן, זה שאדם מתבודד מעצמו, כן? זאת אומרת, הוא מבודד בעצמו את החלקים שקשורים יותר למרחב הנפשי שלו, אבל שלפעמים קצת מסתירים את נקודת הנשמה שלו. את הנקודה, תודה, תודה רבה, את הנקודה הגורלית של החיים שלו, כמו שאמרנו, שדווקא ככל שאדם יותר גדול, ויש לו יותר ברוך כישרונות, ויותר עם נפש עשירה, עם הרבה הבעות חיים מפותחות, אבל זה לפעמים קצת יכול לטשטש ולעמם, את הנקודה היסודית, את הנקודה הגורלית של החיים שלו. ודווקא כמו שאמרנו, בני אדם אולי יותר פשוטים, יש במשהו שלא נשאר להם כלום אחרים חוץ מהצד הראשוני, הצד התמים של החיים שלהם, אז החיבור שלהם לעצמם הוא הרבה יותר חזק. כמו שהזכרנו מה שהמהר"ל אומר, שהמידה הכי עצמית אליו יתברך היא מידת הענווה. כן, מקום שיוצא גדלותו שם תותן ותנותו, דבר זה כתוב בתורה בשנים מביאים משל וכתובים, ואמר מסביר מה הכוונה שהקדוש הוא ענב, אז המהר"ל שם מחדד שענבה בצורה היסודית שלה, כמו שאמר לו, אומר שם, היא מידת הפשיטות, היא להיות קשור אל הנקודה העצמית של החיים, שפשוט, כמו שאמרנו, זה ההפך מלבוש, שיש בני אדם שעסוקים הרבה בלבושים שלהם, או בכלל גם את הקדוש הוא אפשר היה הרבה לזהות אותו דרך כל מיני לבושים שלו, של הגבורה והחסד והטוב האלוקי, אבל כל הדברים האלה הם רק השם מלאך גאות לבש, הם רק לבושים של פשוט בתכלית הפשיטות, של אחריות האלוקית עצמה, ש... היא זאת שמתגלה דרך כל הגילויים האלה. ולכן, כמו שהמהר"ל אומר, כל המידות אצל הקדוש ברוך הוא הם מבחינת לבושים. אבל המידה הכי עצמית אליו, זה שהקדוש ברוך הוא עצם החיים, הוא שורש כל החיים כולם. ולכן, כמו שהפסוקים אומרים, שאנוכי אדכא את שפל רוח, אנוכי אשכון, ועושה משפט יתום ואלמנה, שהקדוש ברוך הוא יש לו חיבור דווקא ליתום ולאלמנה, שאצלם אין להם בחיים לא כסף, אפילו לא משפחה, אז לא נשאר בהם אלא את הדבר הזה שנקרא עצם החיים, שבני אדם הרבה פעמים, מגלל כל היתרונות החיצוניים של החיים, קצת נוטים לא להעריך או לא להוקיר ולא לתת מקום לדבר הכי יקר שקיים בנו, שהוא עצם החיים שלנו, שעצם החיים שלנו זה לא סתם איזה משהו בנאלי ונתון משמעות, אלא זה עוד רגע קצת, אנחנו רוצים להיות יותר לנסות להרחיב לבאר מה כלול בתוך הנקודה הגורלית של החיים, אבל זה בעצם הדבר שמייחד כל אדם וקובע לו את הצד הכי ראשוני, אבל הצד בעצם הכי עמוק שמלווה את הישות שלו, שבעצם כל היתרונות האחרים שקיים לאדם, הכישרונות השכליים, הכישרונות הממוניים, אפילו הכישרונות המידותיים, הם רק במידה מסוימת כלי עזר, כלי שרת, שמאפשר לנקודה הגורלית הפנימית הזאת של אדם להתגלות. אנחנו פעם שעברה דיברנו נראה לי הרבה בהרחבה, למה מאוד מאוד משמעותי שאדם יהיה קשור אל הנקודה הגורלית הפנימית הזאת של החיים, נכון, דיברנו שכל מיני תסבוכים, גם של קנאה, קנאת איש מרעהו, באים כתוצאה מהעובדה שאדם מאפיין את עצמו יותר על פי הלבושים שלו,
אז בלבושים זה, שם יש מקום להשוואתיות בינו לבין אחרים, ואז מלא, הוא, אם הוא מגדיר את עצמו רק על פי הלבושים שלו, על פי הלימוד שלו, על פי העושר שלו, אפילו על פי המידות שלו, אז הוא יכול מאוד מאוד ליפול ברוחו שיש מישהו שעושה את הדברים בצורה הרבה יותר טובה. אבל אם הוא היה מוכיר את עצמו מצד ה, מה שרב נחמן כותב ברשב"י בית, הנקודה הטובה שבו, מה שדיברנו, הנקודה היסודית, השורשית של החיים שלו, כמו שתארנו, שגם אם אני אהיה דתל"ש ואני אאבד את הכל, אבל זה הדבר שתמיד יישאר בי, אם דרך הנקודה הטובה שבו היה מעריך את עצמו, אז כל קינה מיסודי אתה שרה. כי יש בו איזו נקודה מיוחדת, שהיא קשורה לנקודות הכי ראשונות בנפש שלו, שהיא יהיו לך לבדך ואין הזרים איתך. שהיא קיימת רק אצלו, וכשם שפרצופים שונים דעותיהם שונות, והדבר מסוים הזה, אין אף אדם שיכול בכלל להתחרות אותי בנקודה העצמית הגורלית של החיים, של הצד העצמי של האישיות המסוימת שקיימת בי. הזכרנו פעם, זוכרים שלמדנו את הקינה, את הדברים של הקוצקר, על לא תחמוד אשת, לא תחמוד בית רעך, זוכרים את זה? לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד אשת רעך, ושרוב החמור בכל אשר לרעך, שלמה התורה הביאה את כל הריבוש הבתים, ולמה כתוב פעמיים, לא תחמוד, לא תחמוד, אבל השאלה יותר יסודית היא, בכלל אפשר לצוות, אתם זוכרים דיברנו על זה, כן, אפשר בכלל לצוות על איסור לא תחמוד, כמו שהראשונים שואלים, הרי זה דבר שבלב, אם אני חומד, מה אני יכול לעשות מול זה? לכן אומר הקוסקר שירדה תורה לסוף דתם של בני אדם, ונתנה לבני אדם עצה, איך לא תחמוד. כשאדם מאוד מאוד מתקנא בבית רעהו, אז שואלת התורה, אתה באמת רוצה לא רק לקבל את הבית היפה שלו, אתה רוצה לעשות החלפות מלאות, אתה מוכן לקחת גם את השור, את החמור, ואת כל מה שישה, הצרות שישה שלו עושה לו בבית, אם אתה רוצה להחליף את הזהות לגמרי, להפסיק להיות אתה, להיות הוא, וזה אדם אומר, לא, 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 עד כאן. לא, ולדעתי לא רק בגלל השור והחמור, מה שמסתובב אצלו בבית, אלא כי יש משהו שאדם אומר סוף סוף, יש זה משהו שאני אפילו יכול להסביר, שאני זה אני. אז בתור אני רוצה הרבה הרבה דברים, אבל יש משהו שלא למה לא יכול לוותר עליו. שאדם חושב בצורה כזאת, ממנו הוא כבר לא יחמוד, כי ממנו יבין שכמו שאמרתי, זה לא רק איזה נקודה מסוים שקיימת, זה הנקודה הכי משמעותית שקיימת, וזה הנקודה הכי גורלית בחיים, בחיים שכל הדברים האחרים שקיימים הם רק תפילים כלפי הנקודה העצמית הגורלית הזאת. כן, הזכרנו שזה המעבר מ-0 ל-1, לעומת 1 למיליון. לא, לא הזכרנו זה. רק נזכיר שזה, כאילו, המעבר מספרית מ-0 ל-1 הוא המעבר הכי קריטי שקיים בעולם. הרבה יותר יש פער בין 0 ל-1 מאשר מ-1 למיליון, מאשר 1 לביליארד, ולדעתי אפילו מ-1 לאינסוף. כי 1 כפול אינסוף שווה אינסוף. אפס, אפילו כפול אינסוף לא שווה אחד. זאת אומרת, המעבר של האדם מלא כלום לנקודה הכי ראשונית של החיים שלו, הוא הדבר הכי עוצמתי שכל מה שיהיה אחר כך, הוא בטל כשר בבת יערה, כלפי עצם זה שיש בי בכלל, כמו שאמרתי, את ההתפרצות החיים הראשונית הזאת, שזה הנייר החלק שבי, הדבר הכי הראשוני שכאן בשכל דברים אחרים יספגו בתוכו, הוא בעצם כל כך בעל מעלה שכל הבני אדם שיותר מדי עושים אח שווי מכל התוספות שיש להם על גבי המספר אחד הזה, על הרבה דברים אחרים, ומאלה הם בשוויתות ואנשים אחרים, הם בכלל לא מבינים את הפרופורציות של כל הלבושי הנפש האחרים מול הדבר אחד, יש איזשהו, כן, טוב, אולי אני יותר כן, לא רוצה להתפזר בזה, אז רק שכן, כן, אולי אפשר לעזור לי, אני מכיר, כן. השאלה שגם פעם שעברה, דווקא אדם שגדל בתורה, הייתי מצפה שנקודת העצמית שלו תפרח. נכון, ברור. אבל זה גם מה שמטשטש לו את הוועדה שלי. נכון, אתה הרי חוזר בעצם בגלל המעגל בנתיב תפארת ישראל, למורכבות הזאת של שלפעמים דווקא בגלל שאנחנו קשורים לתורה, אנחנו קצת שוכחים את נותן לתורה, כי עכשיו זה ברור שאתה צודק לגמרי, זאת אומרת, ברור שאדם לומד תורה, אז בצורה פנימית, עוד אתה נדבר את זה למה,
הנקודה הפנימית שלו מאוד מאוד מתעצמת, מאוד מאוד גדולה. אנחנו לכן לא מדברים על מה שקורה בפנים הנשמה. אנחנו מדברים עכשיו בשאלה, סוף סוף איך אדם במודע, איך לדבר הזה, עד כמה הוא יודע מקפות הדבר הזה להוקיר את הנקודה הפנימית הזאת, או שהוא תולה את זה בכל דברים חיצוניים, וזה מה ש... כמו שאמרנו, יוצר אצל האדם, אנחנו רק עכשיו מקטנים את זה דרך סוגיית הקינה, אבל זה גם מסבר את האדם אחר כך עם מידת הגאווה, שהוא בעצם, מכיוון שהוא לא מספיק מוקיר את הנקודה הגורלית של החיים שלו, אז הוא חייב להגדיר לעצמו משמעות בחיים, אז הוא תולה את יעבו בכל מיני דברים חיצוניים, הוא מחפש כל מיני הגדרות חיצוניות, איך לתת משמעות לחיים שלו, אבל בצורה עמוקה זה גם מורה את האדם אחר כך, אם הוא לא חי את הנקודה הפנימית, אז זה מורה את האדם בסוף לאיזשהו עצבות כזאת, פנימית כזאת, שהוא תמיד הנפש לא תמלא, תמיד הוא נמצא בצורה לא נכונה. וכמו שאמרנו, שאם אדם חי את עצמו על פי הנקודה הפנימית, אז יש כאן משהו פעילי, הוא חי, הוא הכי מקושר לעצמו, והוא הכי חי את הנקודה העצמית שלו, אבל באותו משפט הוא הכי מלא ענווה כלפי הקדוש ברוך הוא. כי הנקודה הראשונית הזאת של החיים היא הרי כולה מתנת חינם, היא כולה מתנת אלוקים. זה הבחינה של חן, שבתי אסתר נושאת חן בעיני כל רואה, שלמרות שכל הלבשות של החיצוניות של הרקוקת הייתה, אבל יש את הנקודה של המתנת חינם שהיא הנקודה היסודית של החיים, מה שחזר אומרים חן מקום על יושביו, שלמרות שכלפי חוץ לא יודעים מה להסביר את הדבר הזה, אבל זה בדיוק המקום שנוגע בנקודה הכי פנימית של החיים, אז זה דבר שהאדם יודע שהוא לא בא ממני, זה מה שהקדוש הוא הטביע בי, אז בעצם לרוב אנחנו תמיד מסתבכים בסוגיות של עד כמה אדם צריך להתעסק בעצמו, עד כמה אדם צריך להיות קשור לקדוש ברוך הוא, עוד אני קצת יותר יציב את הדברים, אבל אם אנחנו, קשורים לעצמנו לא מהגדרות החיצוניות שלנו, אז הנקודה הכי פנימית הזאת היא, אז שיא הענווה היא שיא הערכה העצמית של האדם, ושיא העושר של האדם הוא קשור למקום שבו הוא הכי מתקשר, הכי קשור לקדוש ברוך הוא, יש כאן, תסתכלו כאן במקור, למטה, על פי המחשבה הגדולה של אחדות ההוויה, בתהילה היא שאלה של אהבת עצמו, שאלה שמו על ראשית החטאת ואלה ליסוד המוסר. כן, שיש הרבה התלבטות עד כמה חשוב שאדם יאהב את עצמו. שיש כאלה שאמרו שאדם שמתעסק באהבת עצמו, אז זה ראשית החטאת, זה האני ימלוך, זה המקום שם הזה שמפתח באדם את כל הצד האגואיסטי שלו, ואת כל ה... התרכזות של אדם עצמו ומשכיח מאדם את כל התביעה להתמסר לדברים גדולים. ויש כאלה שאמרו בדיוק הפוך, שזה שאדם אוהב את עצמו, זה מה שמניע את כל המוסר, זה יסוד המוסר, כי שאדם קשור מחובר לעצמו, אז יש לו קורת רוח בחיים, יש לו את המניע לעשות הרבה דברים, קצת מה ששאר יושר מדבר בהקדמה שמה, שמתוך מה שאדם אוהב את עצמו, אז הוא מרחיב את מעגלי האישוש שלו לאט לאט במקומות גדולים, אבל אם זה לא, אם הוא נותק מעצמו, אז לא יהיה לו את היכולת לעבוד. אז הרב אומר, שתיהם אמרו משהו חלקי. לא יש, כי היא מאהבת הכל, שהיא באמת אהבה עצמית הנאורה והעליונה. ואהבה עצמית המזויפת, אוהבת את הניצוץ הקטן, המתראה לעיניים הטרוטות, ושונאת את העצמיות המחוברת, הרי היא סמיות עיניים, שאינה פחות כסל מאשר היא רשע. הרב אומר, עומק האישיות של האדם, וזה מה שהאמת, אני מקווה שהיום אני יותר אוכל לסביר את הדברים האלה, הצד הכי הכי עמוק, הכי גורלי שקשור לעצם החיים של האדם, זה המושג הזה שנקרא אהבת הכל. זה המקום הזה שמצידו האדם, אני מקווה שעוד אני קצת לסביר את הדברים, שמצידו האדם קשור לכל. ולכן במקום המסוים הזה שבו האדם קשור לנקודה הכי עמוקה שבו והכי מחובר לעצמו, אז באותו מידה הוא הכי מחובר לקדוש ברוך הוא, הוא הכי מחובר לאהבת כל המציאות כולה, ולכן הרב אומר, הדילמה הזאת, האם טוב לאהוב את עצמו, או שצריך להיות אידיאליסט, הרב אומר, ברגע שאתה מכיר את עצמך מהנקודה הכי פנימית הזאת, כל השאלה הזאת שרה מיסודה, היא בכלל לא מתקיימת. את הדבר הזה אני מרגיש שאני צריך יותר להסביר, וזה מה שנשתדל להסביר היום, מה זה בדיוק אותה נקודה גורלית של אדם. אנחנו רק נזכיר פעם שעה דיברנו שהרב אומר שזה מאוד מאוד חשוב לעשות הרבה את ההתבודדות, שעל ידי ההתבודדות אדם
משיל מעליו הרבה הרבה לבושי נפש, ולאט לאט מתרכז בנקודה הגורלית העצמית הזאת של החיים, ואני צריך עוד מעט להבין למה התבודדות, כמו שאנחנו אומר, היא נעשית דווקא על ידי מה שאדם משוחח עם קונו, שזה מה שמחדד את הנקודה העצמית, אבל רק קודם כל אומר מה התכלית של התבודדות, שהתכלית שלה היא מאוד מאוד לתת הקשבה, כמו שאמרנו, למקום הגורלי של האישיות של האדם. אז זה קשור לספר של הפסקה, שעוד איזה גם אותה נקרא, אבל אולי כן נקרא רק את השורות באמצע, כדי שבעצם מזה נוכל קצת להשתדל קצת להסביר איך אדם מתקשר אל עצמו. הרב אומר, ואז שהוא יעשה את ההתבודדות וישחרר את הדעת וישתחרר מכל המעטפות החיצוניות של האישיות שלו, ואז ימצא את אושרו. יתעלם מכל ההשפלות ויתרומם על כל המעשים בזה שישתווה ויתאחד עם כל המעשים, ובזה שישתפל עד לכדי הנמכת הרוח היותר קיצונה, עד לכדי ביטול הצורה הדמיונית הפרטית, ואנוכי תולד ולא איש, עד לכדי ביטול היש ועומק עצמו. ואנחנו מה? אז להכיר כל זיק של אמת, כל ברק של אושר המשוטט בכל מקום שהוא. אז הרב אומר שיש כאן תהליך מיוחד שאדם עובר, שקודם כל, אני מדבר קודם כל בתוצאות שלו, שהתוצאות שלו זה שהוא יתעלה מכל ההשפעות, השפלות. זאת אומרת, שיהיה בעמדה כזאת שאף דבר חיצוני לא יאיים עליו. שכן, מה שדיברנו גם לפי זוכני שעל שעברה על מידת ההשתוות, כן, כמו שהרב אצל מסביר, שמידת ההשתוות זה לא רק אדישות, להיות שווה נפש, כי אדם מרגיש שהוא מרוכז, שהוא לא כלום, אני לא אכפת לו שמשפילים אותו, כמו שאולי קצת יכול לשמע מיסוד ראשו של עבודה, אלא הרב אומר שמידת ההשתוות, הכוונה היא שבין אם מגנים את האדם, בין אם משבחים את האדם, זה לא מסית אותו ולא לא מקבל התפעלות מהדבר הזה. הרב אומר שמידת ההשתוות באה בגלל שאדם מרגיש מאוד מאוד את השוויות האמיתית הפנימית שלו, שהוא בעצם חי את השיווית השם לנגדי תמיד, וחי בעצם את הגודל הפנימי שבו, אז מלא כל מה שאנשים אומרים לו בחוץ, הוא בכלל לא מטריד אותו, לא נותן לו אף צד של התפעלות וצד של שמפיל אותו לעצבות או שם אותו במקום של גאווה, כי הוא מאוד מאוד קשור אל הנקודות היותר עמוקות שקיימות בו. והרב אומר שהוא יתעלל מכל ההשפלות, ובזכות זה הוא יזכור גם להתרומם על כל המעשים, להיות נמצא במקום גדול של אומה של עולם. הרב אומר, איך עושים את זה? על ידי שבזה שישתווה ויתאחד עם כל המעשים, שזה שלב ראשון, ושלב שני, וזה שישתפל עד לכדי הנמכת הרוח היותר קיצונה. וזה מה שאדם משתפל עד להנמכת הרוח היותר קיצונה, זה הרב מתאר בשתי שעות אחר כך, עד לכדי ביטול היש בעומק עצמו. וזה חידוש גדול שהרב מחדש לנו, שיש מושג כזה שנקרא ביטול היש, אבל לא כמו שנראה בצורה פשוטה, ביטול היש הכוונה מחיקת היש, אלא ביטול היש בעומק עצמו. הוא בעצם ענל כלפי הנשמה שלו, כלפי החלק הלא כמל שבו. אז הוא לא נותן ביטוי לצד החיצוני של הישות שלו, שהיא זאת שיכולה להטעות ולבלבל ולגרור אותו לקינה או לגאווה או לכל מיני דברים אחרים, אלא יודע לבטל אותה אל, אל עומק עצמו, הנקודה הכי פנימית שקיימת בו, שזה הבחינה של ואנחנו מה. הזכרנו פעם שבה, נכון, את הבחינה של ואנחנו מה, ראינו את העמוד קופי אותה, אתה לא זוכר אם ראינו או לא. תסתכלו בקופי אותה, זה באמת אולי ככה קצת יותר יפקח את עינינו. כן, אז אולי, יכול להיות שראינו את קופי אותה אולי בהקשר הזה. לא ראינו, זה נראה את זה בפנים. שהרב אומר, את אופי עצמי אי אפשר לשום אדם לדעת, אפילו של עצמו וקל וחומר של זולתו. לא של יחיד וקל וחומר של אומה. שאנחנו עכשיו מתחילים לגעת בנקודה הגורלית הפנימית של החיים שלנו, והרב אומר, כבר מראש מודיע לנו, שאת המדרגה הזאת זה לא מדרגה שאנחנו יכולים לזהות ולהגדיר, וכל אחד יכול להגיד, לכתוב ספר מי אני, אלא אדם לא יכול לעולם לדעת מה האופי העצמי שלו,
לא של עצמו וכרחול של זולתו. אלא מה אנחנו כן עושים בדבר הזה? אנחנו הולכים סביב למרכז של הידיעה, עסוקים לנו בהשערות ובאומדנות, לכמן על פי המעשים הגלויים, שגם מסירים ברובה ממנו, וחוץ יותר מסובכות, על פי תעודות כאלה מדברים על דבר אופי מיוחד ונשמה מובדלה. מוכרים לנו להחליט שהתעודת המדעת תלויה היא על בלי מה, והמשפט לאלוקים הוא. אז הרב כאן אומר שמה באמת הנקודה המייחדת כל אדם ואדם, שבשביל זה כל אדם ואדם צריך לומר בשבילי נברא, בשבילי נברא העולם, אומר הרב זה לא משהו שאדם יכול להגדיר אותו במילים, אלא יכול לאט לאט להתקרב אליו, על ידי הרבה השערות. השערות זה נודע בשערים בעלה, כל מיני סימנים חיצוניים שהם רק משמשים רמז ורק מעוררים באדם איזשהו כיוון, אוריינטציה כללית שמחמת אותו אל הנקודה הפנימית שבו. אבל הנקודה הפנימית שבו, הרב אומר, היא ידעתנו בזה תלויה אל בלי מה, והמשפט לאלוקים הוא. ובלי מה, זה כמו שאמרנו, שאין העולם מתקיים אלא על מי שמשים את עצמו כמה, שנאמר תולה ארץ על בלי מה. והזכרנו נכון את מה שאמר לו אומר על הדבר הזה, שהמה זה הדבר שהוא מצד עצמו לא כלום, אבל הוא נקודת ההתייחסות לכל העולם שמצא לסביב. כן, הזכרנו, נכון, עם הכדור הארץ, שלא הזכרנו, זה עבר הרבה זמן, אז להפסיע, להזכיר. זה, הגמרא אומרת שאין העולם מתקיים אלא על מי שמשים את מוקמה, שנאמר תולה ארץ על בלימה, ונאמר במשה ואהרון, מה שהרב הזכיר אצלנו בפסקה, שזה בעצם מה שהרב מאפיין, שהוא מבטל את היש אל עומק היש, מה שנאמר במשה ואהרון, ואנחנו מה. אז המהר"ל אומר, הוא מביא כאילו משל לדבר הזה, שבתוך מרחב של, של, של כדור, כן, אז, או בתור בעצם המרחב, בעצם הוא מביא יותר משל מהעולם האסטרונומי, שהמהר"ל כידוע היה אסטרונום, אז הוא אומר, במרכז כל העולם כולו, כדיברנו, לא? לא, לא, לא. במרכז כל הבעיה כולה ככה, לפחות האמינו בתקופת המהר"ל, וגם... יש כוכב על שמו. יש כוכב, ליבי על שמו, נכון? אבל בתקופת המהר"ל זה היה לפני המהפכה של קופרניקוס, אבל אתם יודעים שאחרי תורת היחסות של איינשטיין, אז התברר שהמהפכה של קופרניקוס היא לא דווקא נכונה, אבל לפחות מצד הראות שלנו, כדור הארץ מצד במרכז. עכשיו, כדור הארץ, אם אתם יודעים, אני ככה לא רוצה יותר מדי להתעסק בכל תורת הגלגלים של הרמב״ם, אבל כדור הארץ היא בעצם, שנמצאת במרכז, זה כאילו בעצם דבר שהיא הכי שפלה. ככל שאתה מדבר על מעגלים יותר גדולים, אז הם קשורים למדרגות יותר רחבות, יותר אציליות, כן? לכן יש הגלגל הראשון הוא הכי רוחני, ולאט הולך ומתקבץ, ואז יש אחר כך את ארבעת היסודות, את היסוד של האש, ותוכתו את היסוד של הרוח, ותוכתו את היסוד של המים, והיסוד הכי הכי נמוך שנמצא במרכז זה הארץ, כן? שהרי בכדור הדבר הכי הכי נמוך זה בעצם הדבר שהכי במרכז, נכון? כי הרי שאתה חוצה את המרכז ואתה יורד יותר למטה, אז בעצם אתה עולה יותר למעלה. אז המקום הכי הכי נמוך שקם במציאות, תחתית המטה במרחב עיגולי, זה נקודת המרכז. עכשיו נקודת המרכז שהיא הנקודה הכי נמוכה, שהיא בעצם הנקודה של כדור הארץ, אבל מצד שני היא הנקודה הכי מרכזית, כי כל עיגול אתה מחולל אותו על פי נקודת המרכז שבו, נכון? הרי מה זה הגדרה של עיגול? שכל הנקודות רחוקות במידה שווה מנקודת המרכז. אז בעצם יוצא שהדבר שהוא הכי הכי שפל, שהוא הכי הכי למטה, במידה מסוימת הוא הדבר שמעצב את כל מה שנמצא מסביב. אז בעצם יוצא שהדבר שהוא הכי לא כלום, כי נקודת המרכז היא בעצם דבר כזה שעוד כל המעגלים האחרים תופסים נפח. נקודת המרכז היא נקודה, זה דבר שאין לה תפיסה, אבל דבר שהוא הכי לא כלום, הוא הדבר שהוא הכי משמעותי שצובע את הכל, שמשה ואהרון אומרים, ואנחנו מה? אומר המהר"ל שלא אומרים את זה, אנחנו כלומניקים. אלא המהר"ל אומר, מה זה משון המהות? אנחנו, בענבה שלנו, הופכים להיות נקודת המרכז שכל המציאות כולה מתייחסת אליה. אני עכשיו קצת יותר אסביר את הדברים, ש... כדי קצת יותר לעמוד על מה זה האופי העצמי שמלווה את האדם. בעצם
אני מדבר בכלל קודם כל על כל המושג הכללי שנקרא אדם, כאילו האדם הכללי, המין האנושי, ולאור זה נבין את הייחודיות שקיימת בכל אדם ואדם. הייחודיות שקשורה לאדם הכללי במציאות, כן, ומזה אדם יותר גדול מהמלאכים, יותר גדול מכל המדרגות הכי רחוקות שגבוהות בעולם, אבל ודאי שהוא גם יותר גדול מכל הבעלי חיים ודברים אחרים, זה דווקא הנקודה שהיא לכאורה נקודת החיסרון של האדם. שהאדם הוא, כמו שיש את הביטוי הזה, שהלבנה לית למגרם הכלום, אין אף דבר מצד עצמה, זה בעצם המעלה שיש באדם. שהאדם הוא כולו מתבונן למציאות. זה הנקודה המייחדת את האדם. והרב כותב בצורה מאוד יפה, שדווקא הזכרתם קודם שהיום יודעים שכדור הארץ לא במרכז, אז כאילו איבדנו את האח שבא שלנו, אנחנו סתם איזשהו אבק פורח בתוך כל סוף שביל החלב של איזה גלקסיה מיני, רבבות רבבות של גלקסיות בעולם, אז מה אנחנו כל כך עפים על עצמנו? אז הרב כותב באורות הקודש ב' שדווקא עכשיו מתברר מה באמת מעלת האדם. כי אנחנו לכאורה איזשהו אבק שולי בתוך כל המרחב של המציאות, אבל אנחנו הדמות היחידה בכל המרחב הזה שמצליחה לקלוט את כל העולם כולו. וכמה שהאבק הזה קטן, אבל אנחנו יכולים לנתח את כל הגלקסיות שקיימות ולדעת את כל התופעות שקיימות, אז המעלה הגדולה של האדם היא לא בצד הפיזי הממשי שלו, שהוא אולי לא כלום, אלא המעלה הגדולה של האדם שהוא מתבונן על כל המציאות כולה, שהוא משקיף על כל המציאות כולה. להשקיף על כל המציאות כולה זה לכל לא כלום. ובעצם דיברנו פעם שם על אמנות הצילום, אני לא זוכר כבר, פשוט לא דיברנו. זה בעצם הסוד הזה שנקרא אמנות הצילום. צלם לא מוסיף כלום על גבי המציאות. הוא אפילו לא צייר שמצייר את זה בצבעים מסוימים שלו. כל מה שצלם עושה, הוא רק רואה את המציאות האובייקטיבית, ותופס זווית מסוימת ודרכה הוא מצלם אותה. אבל יש אומנות שלמה שנקראת אומנות הצילום. כי הגאונות הגדולה היא איך את אותו דברים שכולם מכירים, הוא פתאום תופס את זה דרך זווית מסוימת, נגיד עכשיו יהיה מישהו אומן צילום, שעכשיו מה שקורה כאן עכשיו אצלנו בכיתה, יצלם רק מלמטה את הסנדלים, את הנעליים של כולם, וזה ייתן פתאום זווית אחרת, איך שיעור ביום שישי נראה, בסדר? אז זה אימא שקצת מופרה, אבל זה בעצם מה האמנות של הצלם, שהוא יודע לתפוס את הדברים מזווית מסוימת, אז הוא לא חידש כלום, אבל הוא בעצם חידש את החידוש הכי גדול, שייתן פתאום לכל הדברים להתקשר החדש שלהם. כל בריאה בעולם במהותה לא יכולה לחדש כלום. כי כל מה שהיא מחדשת, הכל כבר גנוז באלוקות. אז יש, אם יש מלאך גבריאל שעניינו הוא הגבורה, אבל הגבורה כבר כלולה בתוך האור האלוקי. ויש מישהו שהוא מידת החסד, ויש יופי בעולם, ויש עושר בעולם, כל התופעות האובייקטיביות כביכול שקמות בעולם, הם כבר תמיד קשורים ורק מביאים את מה שכבר נמצא כבר בקדם לעולם. החידוש היחידי שאפשר לחדש בעולם זה מה שנקרא בפנימיות ספירת המלכות, שהיא לית למגרם הכלום, שהיא מקבלת את הכל. וזה בעצם החידוש הגדול של האדם, כמו שהמדרש אומר, שהאדם הוא היחידי שקורא בשמות וקורא לכל נפש אדם בשמו, והקדוש אומר לו, ומי, ואני מה שמי, אומר לו, אתה ראוי לכוחה בשם השם. אמר לו, אומר, כי האדם בעצם הוא קורא בשם גם לקדוש הוא בעצמו, נותן אפילו לאור אלוקי, נותן לו עכשיו את האור המיוחד שקם באור אלוקי. אז בעצם היכולת בעצם לספוג את המציאות, זה האור המיוחד שאדם מחדש על פני כל מה שנמצא סביבו, שדווקא מכיוון שאדם הוא כאילו מלבר, הוא בריאה, הוא נמצא מחוץ לאלוקות, אבל הוא מחדש את החידוש הכי גדול של איך כל האור אלוקי מתגלה בגילוי מיוחד. האמת היא שזה לא שגם את הדבר הזה הקדוש הוא ברא, הקדוש הוא חולל את המושג הזה שנקרא אדם, שאת כל המציאות כולה יראה דרך הזווית שלו. אתם צריכים אנחנו צריכים לאט לאט להתרגל ולהבין שכל מה שאנחנו רואים, את כל העולם, כל מה שעכשיו אתם רואים כאן מול העיניים, אתם יודעים שבמבחינה אובייקטיבית זה לא קיים, כן, זה ברור, כן, הרי אם היינו מוכנים מה קיים כאן בצורה אובייקטיבית באמת, אז יש כאן מולקולות ופרוטונים ואלקטרונים שהם תופסים כל מה שכאן אומרים במגרש כדורגל אפשר להכניס
ראש של גפרור, כאילו, נפחים כאלה גדולים, אז כל מה שקיים כאן, זה אפילו בחוץ של סיכה לא נכנס, זה פשוט אטומים שמתוססים במהירות כזאת גדולה, שאם היינו, היה לנו סוג אחרי של עיניים, היינו רואים כאן כלום. אבל כאן שהוא יצא לנו עיניים כאלה איטיות ולא חדות, שלא מסוגלות לראות את התרוסים שקורית כאן, אז פתאום נוצרו כאן כל הבגדים וכל הצבעים וכל השולחנות, וכל מה שיש כאן זה הכל יצירה ממשית של המבט הסולטים שלנו, שזה חלק מהפלא הגדול של הקדוש הוא ברא בעולם. הוא יצר זווית מיוחדת שמקבלת את האור אלוקי דרך המבט המיוחד שלה, וזה בעצם רק האדם הוא זה שבעצם יכול להוסיף משהו על גבי כביכול המציאות האובייקטיבית. הרב, המבט הזה אבל בשביל האדם עצמו. איך, איך? למי הוא מחדש את זה? הוא זה שמסתכל והוא זה שרואה את זה, כאילו. כן, הדבר הזה הוא קודם כל מחדש באלוקות משהו חדש. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ברא בריאה, כמו שאמר לו, אומר שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שהוא בעצם מגלה עכשיו אור אלוקי מיוחד, שעכשיו מתגלה דווקא דרך הזווית המיוחדת הזאת שבו, אני דיברתי עכשיו על כללות מן האדם, עוד מעט דבר שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, אז כל אדם בכלל רואה את המציאות אחרת, זה כבר קודם כל, ישמח השם במעשיו, זה מגדיל את האור האלוקי בעולם. והדבר המיוחד הזה הוא בסופו של דבר, אבל כל אדם ואדם בצורה פרטית, זה דיברנו על המין האנושי בכלל, שזה החידוש שלו, זה היכולת להסתכל. אבל כל אדם באופן אישי, יש לו את צורת ההתבוננות המסוימת שלו, ודרכה פתאום כל המציאות כולה מקבלת את הסגנון המיוחד שלה, את הפשר המיוחד שלה. זה בעצם, לכן הדבר הכי מהותי באדם, זה כל כך הייחוד של האדם, אבל זה בעצם משליך על כל דברים אחרים של אדם. זה דבר כזה שהוא, כמו שאמרתי, הוא לא משהו חיובי, זה משהו פוזיטיב, אלא הוא צורת ההתבטאות שלו, איך הוא מתבונן על כל המציאות. יש את הסיפור המפורסם של רבי נחמן על על המלך עם הארמון, מכירים את זה? מה זה? לא, לא. עם הציור, עם שתי הציירים, כן? מה זה? עם המראה, בדיוק. שהיה שתי ציירים, שנתן להם לצייר את הארמון שלו, אחד צייר, כבר טרח מהיום הראשון, וצייר חצי, כל אחד קיבל צייר חצי, צייר שם פרחים וציפורים, שאין לו ראתה כמותן. והשני היה בטלן, ולא עשה כלום, ויומיים לפני כן פתאום הוא קלט שעוד מעט מגיע הזמן, פתאום אין לו הברקה, אז איך שרמן מתאר את זה, הוא לקח את החצי השני של החדר, צבע אותו בשחור, ככה כתוב שם בסיפור, צבע את כל החצי השני בשחור, ומרח משחה בוהקת על גבי השחור, ופתאום כל מה שהיה נראה בחצי הראשון של החדר, אז בתור מראה נראה גם בחצי השני של החדר. והוא שם וילון באמצע, ואז שהמלך בא, ראה את החלק הראשון, ובחלק השני כולם ראו שהכל חשוך שם, אז הוא פרס את הוילון, וכל השמש שהייתה על החלק הראשון, העיר גם על החלק השני, ופתאום ראו גם את החלק השני מואר. עכשיו זה סיפור שלא רב נחמן מציאותו, זה סיפור עם ערבי קדום. הסיפור המקורי מספר שהמלך ראה את הדבר הזה, שם שקית מלאה דינרי זהב במרכז, אמר, השקית הזאת היא לזה שהשקיע, והצביע במערב, וזה מה שמגיע אליך. אבל רב נחמן כאילו לא הבין את הקשר לסיפור, והוא מסיים אחרי שהמלך ראה את כל הדברים האלה, שם כתוב שהמלך ראה שלא רק שיש בו את מה שיש בציור של שני, אלא כל מה שהמלך יוסיף בעתיד לבית, יהיה נמצא בציור המסיים שלו, ואפילו את המלך עצמו אפשר לראות כאילו בחלק השני של החדר. אז ראה זה המלך, וכיוון שראה זה המלך, שמח שמחה גדולה. ככה נגמר הסיפור. כי רב נחמן רוצה לומר, האוילן מזלזל במישהו רק מראה, וחושב שמישהו רק מראה, צריכים להניש אותו. יש אפילו סיפורי עם ערביים שמתארים שאפילו ערב את ראשו, שכעס עליו, אבל עם ישראל מבין שעם ישראל אינטי ללבנה, ולבנה היא כולה מראה, אין לה אף אור עצמי, אבל יש לה, בזה שהיא משקפת את אור החמה, במבט המיוחד שלה, היא מאירה אור מיוחד, שיש בו אפילו משהו מסוים שזה בעצם, כאילו אותה אדם היה בהתחלה בטלן, אבל הפך להיות מבטלן לביטול. כן, הוא רומם את מדרגת הבטלנות, שאין לו מצד עצמו כלום, למדרגה שהוא כולו בטל כלפי הקדוש ברוך הוא. אולי אני רק יחדד יותר, הרי איך מראה נראה כמו שרמח ונימד אותנו, צבע שחור שיש משהו בוהק שמצא מאחוריו. אם יש נגיד מראה שקופה, היא לא מראה.
אבל אם יש מראה שנכון שמאחוריה יש משהו שחור, היא פתאום הופכת להיות מראה. כי בעצם שחור זה כושר הספיגה. הרצון, את כל המציאות כולה, לקחת אליך. זה נראה בהתחלה משהו שאתה, אתה, אתה, חייה אני. מה שחשוב לך זה רק את כל העולם לקחת אליך, לשאוב ולספוג את כל העולם אליך. אבל כשאתה סופג אותו אליך, נוצר אור חוזר. אתה פתאום מקרין עכשיו את כל המציאות כולה בצורה מיוחדת. אז בעצם יש משהו מסוים ש... מה זה הרי? הביטוי אני הוא ביטוי שנקרא הסובייקט. כן? סובייקט בתרגום המדויק שלה, מה זה סובייקט? זוכרים מלשון באנגלית? איך? סובייקט זה נושא, נכון? הנושא של המשפט. כן, נכון? בדיוק. נושא זה, תקשיבו את המילה נושא, נושא זה אדם שסבל, שנושא דברים, שלוקח את כל המציאות ולוקח אותה אליו. אז בעצם, העניות שלנו זה איך אנחנו מקבלים, ואנחנו, זה יכול להיות מקבל בצורה מדיחה, שאדם הרב קרומן לא יודע לתת, יודע איך לקבל, אבל להיות באמת מקבל כגמו לו לאמו, זה הדבר המיוחד שבו אנחנו מאירים אור מיוחד בעולם. ובעצם החידוש הכי גדול העמוק שקיים בכל אדם ואדם מאיתנו, זה משהו שאכן אמרתי, הוא לא משהו מוקדם, כי זה צורת המבט שלו, צורת ההתבוננות שלו על המציאות. אבל היא עצמה צובעת את כל המציאות כולה עכשיו בהקשר מסוים, בסדרים מסוימים. ובסופו של דבר, הדבר המסוים הזה הוא זה שנותן לכל התהליכים שקורים סביבו, נותן להם עכשיו את האור המיוחד שלו. זה לכן הרב אמר שאת אופי עצמי אנחנו לא יכולים לדעת, כי הוא נקודת ההתייחסות, הוא בחינת ואנחנו מה. אדם קל לו להגדיר את עצמו על פי כל מיני הגדרות חיצוניות, אבל זה מה שהוא אומר, אתה צריך לבטל את עצמך לעומק עצמך, לנקודה הכי גורלית, הכי פנימית שקיימת בעצמך, ובזה בעצם לא, בדבר הזה בעצם לעורר את המקום שעכשיו אני אומר את הדבר הכי חשוב, שלכן שיא העניות של האדם זה שיא ההתקשרות לקדוש ברוך הוא. מה זה שיא הדבר הכי עמוק שקיים באדם? כמו שאמרנו, שהוא מראה. מראה שהיא לא רואה כלום, שהיא נמצאת בחדר לבד, במקום חשוך, היא נטולת משמעות. כל עניין המראה זה איך היא כל מיני נמצאת בהתקשרות וברצון שלה להיות מחוברת אל כל מה שנמצא סביבה, ואז מילא היא מעוררת את האור המיוחד שלה. או במיוחד מה שאני רוצה להגיד, זה שאדם שבונה את האישיות שלו לא בצורה הזאת של איך אני מקבל, איך אני מתקשר למציאות, הוא איבד את הנקודה הכי ייחודית שקיימת בחיים שלו. ולכן שיא העושר של האדם זה בזה שהוא הכי מתקשר לקדוש ברוך הוא, כן, בפנימיות. המידה הזאת נקראת מידת המלכות, שאין גם גם כלום. מידת המלכות נקראת נוקבה, שהיא בעצם מבחינת אלישך שוקתך, שזה המקום מסוים הזה של הצימון הגדול לקבל את האור. ולכן אני ועין מתחלפים. המקום הזה שבו אדם שיא אני, זה המקום שאדם הוא גם שיא העין. המקום הזה שבו אדם הוא שיא, כמו שהרב אמר כאן, ביטול היש, שהוא הכי מבטל את הצד האטום שלו בתוך עצמו, ונמצא במקום הזה של שיא הקשבה לכל מה שנמצא מסביב, ובזה הוא מחדש את החידוש גדול שלו, וזה הפלא הגדול. אני לכאורה עסוק רק בהתבטלות הקדוש ברוך הוא, אבל בלי ששמתי לב הדבר הזה, פתאום הסגנון המיוחד שלי, האור המיוחד שבו אני מגלה את שם השם בעולם, הוא זה שמופיע בעולם. בהקשר המיוחד, רצית לשאול, סליחה, כן. ההתבטלות הזה אמורה להיות, אני חייבת להיות לשם ההתבטלות, לא אחר כך כדי שיתאר, כי כמו שבאדם שמפעל חבר העולם התחילה, הוא התפלל בשביל לענות ראשון, כן. נכון, בדיוק, נכון. לכן אתה צודק, לכן יש כאן משהו שצריך להיות מאוד מאוד תמים. זה המקום הזה של הצד הכי פנימי של האדם, של אני, זה משהו כזה שהוא לא צריך להיות כשאדם יותר מדי מתעסק בעצמו. התעסקות יתר של אדם בעצמו, היא תמיד תבריח אותו מהדבר הזה עצמו. ולכן זה מה שאמרתי, מה הסוד של התבודדות, ששם אדם מאוד מאוד מפתח את עכשיו אנחנו רואים יותר את הזווית הסתכלות של העולם, שאדם משוחח עם קונו, שאדם נמצא בתפילה על הקדוש ברוך הוא. כאשר אדם נמצא בתפילה על הקדוש ברוך הוא, אז הוא נמצא כל מן בהתקשרות על הקדוש ברוך הוא. בצורה שהוא לא כל כך אפילו מודע אליה, בצורה ממילאית, פתאום הנקודה, הצורה המיוחדת שלו, נקודת החיים שלו, מראה. התבודדות פה של הרב פה זה תפילה כמו שאנחנו נדבר, כמו... אני אומר, המהות של התבודדות כאן, אתה צודק, זה לבודד את הנקודה הגורלית שלי.
אבל בצורה אחי, איך אדם עושה בין עוד בין? הדממה, הייתי מצפה שהתבודדות תהיה במחשבה, הדממה. לא, מחשבה ודאי כבר לא, אם כבר הדממה. כל מחשבה היא עוד פעם הלבשה של הדברים. אתה אומר, מסתדר נשמתה עמוקה עד שצריך לעבוד בגלל בהתעלות, הרי באום, בהתעמקות המחשבה, כאילו בהתחלה. כן. אז כל הביטויים האלה של התעלות העולם, התעמקות המחשבה, בשטוחות הדעה, הם, מה שהרב מסתכל במשפט האחרון, הרב אומר, והכל לקבץ אליו, ולא שום סיינה כבר תחרות, או שום דוגמה לפי עליו, עוד רחמים, הופיע רבה עליו וזרח. זה בעצם שיא הדממה. שוקת הדממה. כן, כל, שיא הדממה, אצל הרב לצל יש פסקה של קדושת הדומייה, זה שיא ההתבטלות בעצם, להיות דומם, זה להיות כגמול או לאימו. הרב חושב שזה התפילה של הרב נחמן. לא, אז אני מסכים שזה לא בדיוק התפילה, אני אגיד ככה משהו קצת איזה, בזהירות. יש הרבה התבודדות של הרב נחמן, שיכולה הרבה פעמים לקרוא מזה שאדם יותר מדי מדבר עם הקדוש ברוך הוא ולא נותן לקדוש ברוך הוא לדבר איתו כאילו. וזה לא נקרא לשוחח. אני לא חושב שזה הרב נחמן מתכוון, אבל אנחנו יכולים לקשב את הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא, יש לי דיבור צפוף איתך, כמו שאומרים, ריבונו של עולם פה לדבר בגלויות, לפעמים וכולי וכולי, אבל את השעה שלמה, שאתה מדבר יותר פעמים משהו, רק אתה מדבר, זה לא נקרא שיחה. שיחה אמיתית לשוחח עם קונו, זה בסוף לראות מה הקדוש ברוך הוא אומר לך. לא עונה, מה לעשות? איך? אז זה החידוש גדול שאלו אותך לא אומר שהוא עונה לך. זה החידוש גדול שאלו אותך לא אומר לך. אז תקשיב טוב, זה בדיוק החידוש שהרב אומר כאן. כי הרי הקדוש הוא מדבר איתך דרך ההשתקפות שלו אצלך. כמו במראה, שהצד אחרי שמתבונן במראה, הוא יודע שפתאום נקרא דרך המראה, אם היית עושה התבודדות טובה, הרי היית נמצא במקום כזה שבו אתה מאוד חי את ההתבטאות שלך כלפי הקדוש ברוך הוא. שיכול להיות שלהיעזר בזה, אתה בהתחלה קצת באמת מדבר את, מדבר את השם לבך. אבל כל זה, זה צריך לעשות מתוך ענווה מאוד גדולה. ופתאום התבודדות אמיתית היא שפתאום אדם מרגיש שהוא אומר דברים שהוא לא תכנן לומר אותנו קודם. אני באתי בהתחלה, הכנתי אלף ולומר הקדוש ברוך הוא, ופתאום, אם אתה באמת נכנסת למקום הזה, לקדוש ברוך הוא, פתאום יוצא לך דיבורים שלך שמעולם אתה יכולת לומר אותם. מה הם? זה פשוט המראה שמשקפת איך הקדוש הוא מתגלה דרכך, וככה הקדוש הוא מדבר איתך. כל תפילה שאדם לא חידש בדבר היא תפילת קבע ולא תפילת תחנונים. תחנונים זה מתנת חינם. תחנונים זה שהקדוש הוא דיבר איתך. אז אם אתה שהרבה פעמים אנשים שואלים, יש כבר שיר כזה, אני חושב שאפילו, שהקדוש הוא למה אתה לא עונה לי, נכון, היה איזה מישהו שכתב שיר כזה, אבל נראה לי שאם אדם באמת נמצא במקום הפשוט הזה, במקום של הרצון להתקלל, אז פתאום הוא רואה שהקדוש הוא עונה לו. טוב, הקדוש הוא מדבר בשפת המראה, הוא מדבר בתוך עצמך, ופתאום אדם שומע פתאום דיבורים תיאורים שיוצאים ממנו, שהם השתקפות של איך הקדוש הוא חי בתוך האדם עצמו. לכן, אני חושב שגם לזה רב נחמן מתכוון, אני אומר צריך להיזהר ממה ש... מאיזו התבודדות כזאת שהיא קצת גסה כזאת, שאדם יותר מדי מנחיח את העני החיצוני שלו. ובאמת, בסוף שבר, העיקר הוא בדבר המסב הזה להיות מאוד מאוד קשור למקום הטהור, המקום הראשוני, המקום התמים שלי, רק אומר, אבל כן צריך להיות במקום של דממה. של דממה זה מקום של, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול לאימו. להיות דוממתי זה להיות כגמול לאימו, להיות במקום כזה שבו אדם נמצא אל מול האמת האלוקית, אל מול המקום הכי טהור, שזה מה שנשאר רק הוא והקדוש הוא בעולם, אז הוא נשאר בעצם עם ה... עם המצלמה בצורה הזקה שלה, כן, אולי אם נחזור לתחילת הפסקה, הקושי, הקושי של הצלם שמצלם, מצלם, נגיד, את כל ירושלים, על מרוב כל הדברים שהוא מצלם, לא שמים לב לסגנון נשי שלו. ודווקא על גדר שהוא לרגע מסיר את כל הדברים מסביב ונשאר רק עם, עם הדבר עצמו, זה מה שבעצם מעצים, עכשיו זה לא דבר עבודה מודעת שאדם עושה. אבל בפנים הנפש, שהוא נמצא במקום מאוד מאוד אינטימי, מאוד מאוד פנימי בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אז גם אם הוא לא יודע להסביר את זה במילים, הוא מאוד מאוד חי את עצמו. הוא מאוד מאוד חי את עצמו האמיתי, את עצמו הזה המקבל הזה, וזה נותן לו קורת רוח כזאת גדולה, כמו שאנחנו אומרים, זה נותן לו את העושר הגדול, שלאורו יש לאדם את הרוגע, את האמון הפנימי, שמתוכו לכן הרב אומר, הוא לא יילחת מכל מיני שאנשים משפילים אותו, או מכבדים אותו, הוא לא יהיה בכלל בשפה החיצונית של הדברים, כי הוא פיתח לעצמו עולם פנימי כאילו בתוך הדברים. גם כשהרב מדבר על קדושת הדומייה, הוא מדבר על זה כדרגה סופית אחרי כל הדרגות האחרות של השיח, הדיבור, הניגון, השירה, כאילו זה
זה הדרך לשם, הדרך לשם מגיע, אי אפשר פשוט לקפוץ לשם. מסכים, מסכים לגמרי, מסכים, ברור. ברור שאנחנו מדברים כאן עכשיו על כיוון שאליו צריכים לחתור, זה ודאי שאי אפשר לעשות את זה בצורה מיידית. רק הרב אומר שיש כאן איזשהו כיוון, קודם כל הרב דרך הדבר הזה בא לומר לנו איפה עיקר את החשות של החיים שלנו. ואתה צועק שיש הרבה הרבה שלבים שאדם צריך לעבור כדי לזכות למקום הגורל הזה. אולי ברשותכם יש פסקה פשוט מאוד מאוד מרכזית כאן בעמוד קי"ז, אני מצטער שאת המקורות שהכנו לא כל כך נספיק היום לראות, אבל לפחות, כן, כן. כן, כן. אדם שמנסה עבור מצב כזה של התבטלות, הוא יכול להגיע בקלות למצב של שיממון פנימי. אם הוא לא ממש מצליח להרגיש את האור מהיר עליו, אז הוא בעצם מתרוקד והוא נשאר ריק, כאילו. איך מצלם עם הדבר הזה? אז לא, לכן בדיוק אמרתי, כאילו, הרש"ח רצה לרמוז שאצל הרב התבודדות זה לא מול מישהו, אלא אדם מקשיב את עצמו בפני עצמו, וזה באמת, כמו שאתה אומר, יכול להוביל גם לשיממון גדול, כי בעצם, כמו שאמרתי, זה מראה שלא ראה כלום, אלא רק את עצמה, בסוף היא, בעצם היא מתרוקנת, וזה משהו מהותי שמתרוקנת, כי הרי כל מהותה היא להיות ניזונת ממה שנמצא מסביב. אלא שיש כאן לכן משחק מאוד עדין כזה, זאת אומרת, אם היא יותר זה תתפתה על כל התופעות שאותן רואה דרך המראה, אז היא לא תראה את עצמה. אם היא תתעלם מהם, אז היא תחיה רק את עצמה בצורה מאוד מאוד שוממת. לכן, הרב כאן, וזה באמת מאוד חד מה שאמרת עכשיו, כי הרב כאן אומר, כהקדמה לביטול היש בעומק עצמו, הרב מביא קודם כל שלב קודם לזה. ביטול, הרב אומר, יתעלם מכל השפעות ויתרומם על כל המעשים, בזה שישתווה ויתאחד עם כל המעשים, בזה שישתפל עד לכדי הלמיכת אורך יותר קיצונה. תנאי יסודי לכל התהליך הזה זה שאדם צריך להיות משתווה עם כל המעשים כולם. אני צריך לרגע להסביר את הדבר הזה. כי מי שזכה להגיע להכרה הזאת שהנקודה הכי גורלית בחיים זה הנקודה הזווית המיוחדת שדרכה נראה את העולם, הדבר הזה קודם כל מעורר באדם המון כבוד הבריות. כי כל שיטה אחרת שבו אדם מתעסק בעצמיות שלו, לרוב זה גורם לאדם איזשהו, גם, עוד בעיה נוספת מה שמעת מהשם המון, גם איזשהו אוטיזם רוחני כזה, שאדם מתעסק בעצמו, חי רק את עצמו ולא חי את כל מה שנמצא מסביב, אפילו אדיש למה שנמצא סביבו, זה הרבה פעמים סכנה גדולה, שאדם שיותר מדי עסוק בדיבורים על עצמו. אבל אם אדם מבין שהנקודה הכי עדינה שקיימת בי, שמצידה אדם אפילו יכול להרגיש, כמו שכן, נכון, יש ביטויים שרב נחמן אמר, שהאדם כמוני לא היה ולא יהיה, וכל מיני אנשים ככה לדפקים כועסים עליהם, נחמן. מה זה איך? חידוש כמוני. חידוש כמוני לא היה, אבל אני רוצה לומר, בהקשר שיצא כאן, כי גם חידוש כמו אביה, וכמו רב שחר גם לא היה ולא יהיה, ואני חותם אתכם שלא היה ולא יהיה. כי, ובדבר המסם הזה, כל אחד כאן יכול באמת לעוף על עצמו, שהצדיקים הכי גדולים שהיו בעולם, לעולם לא היו את הנקודת הכי שלהיות אם לא היו. אם ברמה הזאת האדם חי וכל כך מרגיש אושר עצמו, זה מעורר באדם אהבת הבריאות אדירה. כי באותה מידה הוא יודע שכל מי שמצא כאן בחדר כאן, וכל שם בעולם יש לו גם איזו נקודה מדהימה, פלאית, שאין כדוגמה בכל מקום בעולם. וזה דווקא מלא אמור לעורר באדם הרבה סקרנות והרבה רצון לראות כל מיני גילויים שקיים בעולם. כי בעצם מה שאנחנו אומרים, אם העולם היה רק אובייקטיבי, אז זה משעמם, למה צריכו כל כך הרבה אנשים? ויש כמה אנשים שאנשים שקופים שנותנים משמעות בעולם. ברגע שאתה מבין שכל אדם הוא יכול לומר שאלוהים ברא עולם, דווקא הדבר הזה מעורר באדם הרבה, כמו שהרב כאן אומר, את ההשתוות עם כל המעשים כולם. את המקום המסוים הזה שהוא מחובר לכולם, וזה קריטי. כי הדבר המסוים הזה מעורר באדם מקום של הרבה ערנות, והרבה רצון להקשיב את מה שנמצא מסביב, אז שגם שאחר כך הוא חי את עצמו, הוא תמיד חי את עצמו, אל מול המציאות הזאת, ולכן זה לא ייצור מצב של שיממון ושל ריקות, אלא מצב כזה של דווקא של עושר חיים, אבל שסוף סוף הוא לא מבולבל, ומתוך העצים הוא לא שוכח את היער, הוא לא שוכח את הנקודה, כן, את צבע היסוד העדין הפנימי, שכל מיני מלווה אותו בתוך כל תנועת החיים. אז בדיוק על זה, עתיד לראות כאן את הפסקה, שאמרתי לכם בקוף, זה היה ב... כן, כן. מי שהוא מידת המלכות, לית למיגע מכלום. שמידת המלכות, כמו שאמרנו, היא מידת הקליטה. המידה הזאת היא שהיא כולה שקופה. והיא מידה שהחיסרון והיתרון מתחמם בנושא אחד. כמו שאמרנו, דווקא מכיוון שהיא
מצד עצמה לא כלום, אז היא כל כולה יכולה מצד שני להיות, לשפוך אור חדש על כל מה שנמצא מסביב. הרב יש לו, אתם זוכרים, הרב אומר בתחילת מוסר קודש שבדור שלנו, בני אדם צריכים להתעסק במבואות, כן? בעצם לסכם את כל מה שנאמר בדורות הקודמים. אפשר לומר שהרב אומר שהדור שלנו כבר אין לו מה לחדש, חידשו כל דורות הקודמים, לא נשאר לנו אלא רק לעשות סיכומים של כל מה שנעשה עד עכשיו. אבל הרב שם בעצם מתכוון לומר משהו ממש הפוך. אז נמצא כאן, סליחה, נכון? ממש בהתחלה, לא? בפסקה א' כאילו? הנה, מי שיש לו צקלו ממש עמוד ידיים. מי שיש לו צקלו צריך לעסוק בדור שלנו במבואים. והוא מפתחות לכל עניין ולסגב. אז הרב כאן קוטן כאן כותרת, מי שיש לו נשמה כללית, זאת אומרת, שלעסוק במבואות זה לא סתם לאסוף מה שנעשם קודם. זה יכול ללכד את הכל דרך המבט המיוחד שלו, שאדם מסכם את הסוגיה, אז לכאורה הוא רק משחזר מה שהיה, אבל בזה עצמו, כמו שאמרה באורות התורה, אינו דומה האור שמתחדש מאדם זה לאור מאדם אחר, למרות שהוא אומר את אותם דברים בדיוק, אבל אומר אותם דרך האור המיוחד שלו. לכן הרב גם אומר כאן, שמישהו מידת מלכו דווקא מידת החיסרון, שכאילו לא אמר רב דבר חדש, היא מידת היתרון, כי הוא יודע שעכשיו נותן לכל הדברים את ההקשר המיוחד שלו. ואת הרב אומר, ראוי אדם זה לספוג לתוכו את הכל. דווקא אדם כזה, הוא לא מסנן דברים, הוא לא בא מתוך קיטריון מסוימים, ועד מה נקבל לנו לקבל, אלא כל מה שנמצא סביבו, יש לו על כל הדברים האלה מה לומר, כי את כל הדברים האלה הוא רואה דרך המבט המיוחד שלו, כשהוא פונה לתור, כי הוא דלת המגע ובאמת כלום, הרי הוא יכול להיות ממולא מכל טוב, של כל המידות, כל התכונות, כל הדדים, ואין בו שום סתירה. ועכשיו הרב אומר את המשפט שקשור אלינו, ויש בו עומק העצמיות כל כך, הוא בעצם קשור לנקודה הכי עצמית, עד שהדברים מתקלמים תוכו הרי עם עצמיותו ממש. למה? כיוון שעצמיות מיוחדת, גדרית, בפני עצמו אין לו כלל, הוא לא תן את כוח ההקשבה שלו, אין לו עצמיות מיוחדת, גדרית, הוא לא גדיר, אני, השיטה הרוחנית שלי היא X, Y, Z, או כל מיני מסוימים, אין לו איזושהי אמירה מוגדרת לומר למציאות, ודווקא אומר הרב, בגלל זה הוא לא נטול עצמיות, אלא בגלל זה הוא קשור אל עומק העצמיות, אל המקום המיוחד הזה, שהוא נותן לצד הכי עדין והצד הכי ראשוני שגם בו נותן לו את היכולת להתבטא, הוא אינו ראוי להיות עסוק בבטלה, ולא השתקע בשינה. עכשיו זה כמה דשא מטעמה דמותה. תראו בעצם, הרב כאן, כל הפסקה כאן מדבר בעצם על דוד המלך, שדוד המלך הזה ויגמר כלום, כמו שחזל אומרים שהוא לא ישן שיטין, איך זה? שיטין נשמין. למה? כי בגלל שדוד יודע את המלכות, אז זה אדרבה, זה בונה בו ערנות, זה בונה בו צמאון, כי בכל דבר ודבר הוא מחפש את האלוקות, כי הוא מבין שהתכונה שלו זה תכונת הקבלה. אז זה דווקא יוצא בו לא מצב של שיממון, של, שבעצם הוא נמצא בתוך הבועה השיט שלו, אלא הוא מבין, אני לא יכול לפטר את עצמי, אלא דדה שאני מקשיב לכל דבר שסביבי. אז דוד המלך לא טעם טעם הדמותה, לא טעם טעם של, של שינה, כי הוא היה מלא ערנות, מלא צמאון, מלא רצון לספוג מכל מה שנמצא מסביב. זה כאילו, דוד המלך החידוש שלו, זה מזכיר לי, האבא של הרבי דוד רוזנטל, חסיד קרלין, אמר, נהיה לי בשם הרבי, שתמיד אומרים שנכון, דוד, ספר תהילים זה ספר של דוד המלך, אבל מה אומרת? שלא דוד כתב ספר תהילים, אלא על פי עשרה זקנים, אנחנו רואים לנצח למילי כוח, לנצח לאסף, תפילה למשה, כן, אז איפה דוד היה מעורב שם בתוך כל היצירה של הספר הזה, עם את כל הדברים כתבו אחרים? אז הוא אמר, שאני חושב שזה בשם הרבה, שכל הם כתבו את המילים של דברים, אבל דוד המלך כתב את הניגון של ספר תהילים. זה בעצם דוד המלך, זה כמו שאמרתי, זה הניגון, זה לא דבר שאתה יכול להגדיר אותו בצורה ספציפית, אבל זה צורת ההסתכלות, כאילו הצורה שהגעת לסופק. אתה הכי מסתכל החוצה כדי לבנות את הפנים שלך. בדיוק, ולכן זה יוצא מצב כזה, שזה שיא ההתבטלות, שיא הענווה, וזה שיא העצמיות שלך. שבמקום המיוחד הזה, לכן כל ההסתבכויות שיש, אם אני אתעסק בעצמי או אתעסק בדברים אחרים, אם אתה מחיית את המקום הזה, זה בונה את הנקודות הכי הכי עמוקים, הכי אינטימיים שבתוכו, צד שני, זה מראה בו הכי הכי צמאון להקשיב לכולם, ולהקשיב במקור הכל, לקדוש הוא שנמצא מאחורי כל המציאות כולה, ואם אלה לא יוצא מצב של התדשדשות פרטית של אדם בעצמו, שמנתק אותו מהכלל, אלא הכי מחברת אותו לכלל, אבל צד שני הרב אומר, דווקא בדבר הזה,
זה הדבר שהכי הכי בונה את המקום העמוק והמיוחד שלו. כמו שאני אומר, הוא צריך לזה כאן נשום איתם הדמותה וחיבורו ויוחסו להיות ישראל ויוחס עצמי. חשו את תוכן של כל אדם בחוץ לארץ, זה אומר כמי שאין לאלוה, וכנראה זה קשור לתכונה של את ישראל, שזה, כן, וצדיקים ירשו ארץ, וכמו שכמו אומרת, מה, והראשים יפרחו מן הארץ, אלא שצדיקים קשורים אל הארץ, שארץ ישראל היא זאת שבונה את המידה הזאת של הענווה, את המידה הזאת של, של כלי קיבול שמקבל את כל שם סביב, זה גם דוד המלך בא, כי גרשוני, היום מספר מלכת השם, והוא מודה זו היא מידת ארץ ישראל בעצם. שיהיה תיעוד עצמי של האומה, הישראל שהם מעטים את עצמם תמיד, שהם מגדותם מרגישים שכל המילוי שבהם אינו עצמי, שהם אלא כלי לקבל אור ושם מקדת השם עליונה, וגם מגמה היא תמיד מגמה השפיעית, ניתן טרף לביתה וחוק לנערותיה, שזה מה ששאלת, שמקבלים, גם יש להם אלה מה לתת, זה, הקבלה הזאת היא מחוללת ומייצרת סדרי חיים חדשים, שהם אלה יש להם הרבה הרבה מה להשפיע, ומה לתת כל שקט. עכשיו, בפרקטיקה. כן. שיעור ב... לא, אני חושב, בכלל, קודם כל, הכוונה, אני אגיד ככה, קודם כל, יש לי בודות את הכוונה, כל מה שאנחנו רוצים, נהיה לי את השנים האלה בישיבה, זה בודות אחת גדולה. זה מקום כזה שכולם אומרים לנו, אתם לא מחוברים לחיים, אתם לא עברתם חוויות של החיים, ויש משהו מסוים שאדם צריך פרק משמעותי בחיים שלו, לא לחוות את החיים, אלא קודם כל לטפל בכלי קיבול שמתבונן על החיים. אנחנו מפתחים את כוח ההקשבה שלנו, שזה נעשה על ידי קודם כל באמת בכללות, כל המושג הזה שכמו שאמרת בתחילת הדברים, שאדם שלומד תורה, אז הוא בעצם עומד בעצם אל מול הקדוש ברוך הוא, ולאט לאט הולך ומפתח את האות שלו, את הזווית שלו. עכשיו זה לא דבר שדווקא אדם יכול למדוד אותו במילים, טוב אחרי 5-7 מה המשנה הרוחנית שלך? לא, אנחנו לא רוצים לשלוט החוליות, אבל הוא מאוד מאוד פיתח את ההקשבה העצמית שלו, שאחר כשהוא הגיע לחיים, אז הדבר המסמל זה יהיה דבר מאוד מאוד חזק בחיים שלו. זה לא סותר שגם ביותר משיבה, וגם בחיים צריך אדם ליצור פניות בחיים שלו, לפעמים למקום כזה, שאפשר לקרוא לו קצת אולי השקטה, הכוונה לא כל מיני להתעסק עם מה שנמצא מסביב, אלא לתת לכל מיני התרחשויות פנימיות שקיימות בו, לתת להקשיב אותן. שאם אדם יש איזשהו עומס בנפש שלו, הוא יוצא לרגע, כמו שאמרנו, לאיזשהו הרפאיה כזאת, אבל במקום מסוים הזה, יש איזה משהו כזה שפתאום הוא חי את עצמו. אלא כמו שאמרנו, כדי שהדבר הזה לא יהיה במקום שיוביל אותו לבטלה ולריקנות, אז יש משהו שבאמת, שאדם כל הזמן מרגיש שהוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא, וזה נראה לי ההדחה של המלך מניש במשהו באמת גדול ונכון, אבל צריך להבין אותה עוד פעם, לא כמו שראיתי בצורה של מה נתפרק על הקדוש ברוך הוא, אלא להיות נמצא אל מול מקום אמיתי, אל מול הקדוש ברוך הוא, ועל מן האדם שומע את עצמו במקום כנה, כי אדם נמצא בחברה בעל כוחו, הוא אף פעם לא יכול להיות לגמרי עצמו. הוא תמיד צריך להיות גם מתרצה מול אנשים אחרים, מתחשב עם אנשים אחרים שהוא נמצא, לגמרי מול הקדוש ברוך הוא יש לו יכולת הרבה יותר כנה של בנייה, של הקשבה פנימית של האדם עם עצמו. ומהדבר הזה, מהרגעים האלה, האדם צריך לקבל הרבה הרבה חיזוק. זה משהו כזה שאנחנו במשך היום לא כל כך הרים אליו, אבל כשאדם יחשוב קצת, יש פה איזה משהו שלא יכול לקבל אותו במילים, שהוא קשור לאישיות המחלת שלי, ושבילה נברא העולם, והיא עצמו עולם מולו, וכמה שאדם יותר יוקיר את הדבר הזה, יחבר את הדבר הזה, הוא פחות יהיה מוטרד מכל מיני תחרויות חיצוניות שקיימות, והוא לאט לאט ייתן למקום המסוים הזה את האמון הגדול שבו, שכמובן צריך עכשיו הרבה הרבה למלא אותו, לפתח אותו, זה לא אמור להביא את האדם לבטלנות, אבל לא מתוך מקום כזה שהוא מסיט את הדעת מהדברים האמיתיים שאליו הוא נוצר. כן, בסדר, טוב.